טוב, אז כמו שאתם רואים, אז יש לנו בעצם את הכל מלבני. חלקם אנחנו לא נצליח בעצם לסדר, אבל אם אנחנו נכנסים לשלוש נקודות למעלה על הפוסט או על הריל, אז יש לנו בעצם את ה-Just Preview בתפריט. אנחנו נכנסים ואז הוא מראה לנו בעצם תגרית, זה תצוגה מקדימה בעצם, ואנחנו יכולים ממש ללחוץ ולשנות את התצוגה, אוקיי? ואז ככה להתאים שבעצם אנחנו נראה את הכיתוב וזה לא ייחתך. עושים פשוט אוקיי, אפשר גם לשנות כמובן את הקאבר לגמרי, וככה זה נראה בעצם על הפיד שלנו, ויש אופציה באמת ככה לעבור אחד אחד ולשנות. לדוגמה פה במרובע פחות ילך לי, אוקיי, כי זה ריבוע מראש, אני יכולה להקטין את זה ובעצם להתאים את זה, עם רקע לבן או רקע שחור, אבל זה יראה פחות טוב, אז אני אעדיף אולי כבר להשאיר את זה בצורה כזאת. פשוט תעברו ותראו מה מתאים, אולי שווה לשנות, אולי לא, פשוט לעשות התאמה. הנה, גם פה זה קצת חתוך לי, אז אני פשוט אכנס לפרופיל גריד, אני אשנה אותו קצת למטה, כדי שבתצוגה זה ייראה ככה. זה נחמד, זה לסדר, זה לא להתעסק עם זה יותר מדי עכשיו, מלבני, ריבוע, איך זה ייראה בתצוגה שלי, זה פשוט נייס, אז כאילו או שתתקנו את זה, או שתדעו מראש שזה הכל הולך להיות לכיוון מלבני, וככה תתקדמו עם זה.